רמי בר אילן ממושב ביצרון היה רק בן 18 כשפרצה מלחמת יום הכיפורים. הוא שירת בחזית ושנים רבות חי עם הצלקות שהותירה בו המלחמה. לפני עשור הוא החליט לכתוב את שחווה, והתוצאה, ספר עדות אישית משדה הקרב, הכתבה של עדי בן שושן. הרמתי ראשי לשמי הבוקר הצלולים. הנוכחות שלו מוחשית, אני רוצה לגעת במוות, הוא פוחד. ככה גם אני אראה כשהארג. רמי בר אילן היה חייל בסדיר במלחמת יום הכיפורים, אז פגש במוות בפעם הראשונה. הוא התנדב לצנחנים ושירת בפלוגה וב בגדוד 890. במלחמה נותקה פלוגתו מהגדוד וסופחה לכוח שמוליק חטיבה 14 של השריון. בשישי באוקטובר ירדנו לסיני במטוסים וסופחנו לאוגדת שרון, אוגדה 143. אלה הגייסות שנלחמו חלק מהקרבות הכי גדולים והכי קשים שצהל ידע מעודו. רמי וחבריו נכחו בחזית כל ימי המלחמה. קרב החווה הסינית, פריצת הדרך למוצב בודפסט, הם רק חלק מהקרבות אותם ראה רמי מקרוב, כחייל פשוט וצעיר רק בן 18. המראות האלו לא עוזבים אותו גם 39 שנה אחרי. לא הצליחו להרוג אותך, אבל הרגו את החברים שלך לידך, ואם נאלצת להרוג אתה בעצמך חיילי אויב, אז זה אירועים קיצוניים, והם משאירים צלקות בנפש האדם. אתה יוצא מהקרבות, ואתה אמור להמשיך לחיות כאילו שום דבר לא קרה. אבל ההדחקה והניסיון לשכוח את הזוועות לא הרפו ממנו עד שהחליט לטפל בפצעים המדממים והחל לכתוב. 11 שנה אחרי, והתוצאה בספר שלום לאהבה, 400 עמודים של עדות אישית על המלחמה. הצלחתי להחיות את את הדברים ואת הדילמות שעומדות בפני לוחמים בשדה הקרב בצורה שנכנסת לקורא ככה כמו אגרוף לבטן. בזכות תחקיר מעמיק ורעיונות עם 70 לוחמים מחבריו לקרבות, מצליח רמי לסחוף את הקורא בציר הזמן לשדה הקרב. אני לוקח את הקורא למסע, והוא עובר יחד איתי וחווה, אנשים אמרו, שמע, כשרצת, אני רצתי, וכשהתנשפת, אני נשמתי, והלב שלי, הדפיקות עלו, וכששקשקת, אני שקשקתי. אף ששום הוצאת ספרים לא רצתה להוציא את הספר לאור, רמי והאישה שאיתו לא ויתרו, והספר ראה אור בהוצאה עצמאית. במערכת הביטחון מכירים בחשיבותו של המסמך, והוא נלמד היום במכללה לפיקוד ומטה של צהל. המחדל היה נוראי, אנחנו ידענו את זה בזמן אמת, משום שהמוצבים שלנו הופקרו, חיילים שלנו הופקרו. מה שנחשף רק עכשיו ידע רמי עוד אז, אבל היום אחרי שגייס את בנו הבכור לצבא ורגע לפני יום הכיפורים. הכמיהה שלו לשלום ואהבת הארץ גדולה מתמיד. בתוכי תוכי, אני יודע שזה כן יחזור על עצמו, שלא יעזור שום דבר, ושדור חדש יבוא, ושכל הסיפורים האלה יחזרו על עצמם. אני לא יודע למה העונש הזה לנו, כנראה שצריכים לעשות חשבון נפש רציני מאוד. אני מדבר ברמה, יותר מרמת הפרט, זה רמת החברה.